בשני חלקים. על פי תורה ועל פי חוקי המדינה, שכמובן התורה אומרת לשמור על חוקי המדינה. על פי תורה אמרנו הרבה פעמים, אדם צריך לא להתפזר על הרבה דברים, אדם צריך ריכוז. מה שאתה עושה, תעשה טוב. אתה לומד תורה, למד תורה. אל תתעסק בדברים אחרים. לא לעזור לבן דוד שלך הקטן, ולא לבקר כל החולים, ולא להיות מדריך בכל הסניפים, ולא להחזיר בתשובה את כל הרחוקים, אלא איש על מחנהו, איש על דגלו. שוער ששיער, ששירר, או משורר ששיער, חייב מיתה בידי שמיים. כמובן, זה לא אומר שצריך להיות קיצוני. אם אדם הוא קצת עוסק בדבר אחר, זה לא מה שימנע ממנו להיות תלמיד חכם. אז ראשי הישיבות, הם המציאו מושג ידוע, מעשר זמן. אם אתה לומד 10 שעות, משעה אחת אתה עושה כל מיני מצוות חשובות, זה לא מה שיפגע. אבל זה לא אומר שאדם חייב במעשר זמן. אם הוא רוצה, מעשר. אם הוא לא רוצה, אלא רוצה ללמוד תורה יומם וליל, עדיף. זה מבחינת התורה לגבי המצווה של פוליטיקה וכל המצוות האחרות. עכשיו, על פי החוק, כדי לעסוק בפוליטיקה, לתלמיד ישיבה יש 3 תנאים. כמו שכתוב בספר הכוזרי, בשם ספר יצירה, עולם שנה נפש. כלומר, האדם, הזמן והמקום. לא כל אדם, לא כל זמן, לא כל מקום. לא כל אדם, מי שלא היה בצבא אסור, מי שבצבא אסור, מי שלא גמר את החובות הצבאיות שלו, כגון שהוא בהסדר מרכז, או בהסדר, או במשהו, אסור, כי הוא עדיין מחויב לצבא. כמו שחייל אסור לו לעסוק בפוליטיקה, גם מי שעוד לא מתחייל, מי שעכשיו מתחייל, או מי שגמר להתחייל, אבל הוא לא גמר את הזמן שלו, כגון הסדר מרכז וכו'. אסור לו, על פי חוק, לעסוק בפוליטיקה. 2. הזמן. לא בזמן הלימודים. יש שעות. עכשיו אנחנו מדברים על מי שאחרי הצבא. לא בזמן הלימודים. בזמן הלימודים הוא חייב ללמוד. אסור לו לעסוק בשום דבר. לא לעבוד, לא לעזור לקציר, אלא ללמוד. אבל מחוץ לשעות הלימוד, אני לא יודע מה, אברך אחרי 6, או יום שישי, או מוצאי שבת, או בין הזמנים, מותר לו. אבל לא בזמן הלימודים. זה התנאי של הזמן. כלומר, אם מישהו רוצה לעשות אספת בחירות, לא בזמן שיש לימודים בישיבה. פעם הקודמת היה גם משהו, אמרתי בפירוש, 20 פעם אחרי, ועשו באמצע, וחטפנו צרות צרורות בגלל זה. דבר שלישי, המקום. אסור בישיבה. לא בישיבה, לא בפנימיה, לא בחזון יחזקאל, אלא מקום אחר. הוא רוצה לעשות אספת בחירות ולגייס אנשים,
ירושלים גדולה, אוהל יצחק, איפה שהוא רוצה, אבל לא פה. לא פה ולא ממול, זה התנאי של המקום. כיוון שהישיבה היא מקבלת כסף, לא הרבה, אבל נגיד, מהמדינה, אז זה בתנאי שהיא לא מעורבת בדברים כאלה. לדבר אדם מחברו, האם עדיף להצביע בית היהודי, או הבית היהודי, או אולי הבית היהודי, או יהודי בבית, או יהודי בלי בית, או בית בלי יהודי, או לא יהודי ולא בית, זה ויכוח תיאורטי, זה לימוד. נכון, שלושה תנאים. האדם, הנפש, זה הנפש, זה אדם, הזמן והמקום. אנא לומר לאנשי הקשר שרוצים לגייס תלמידים שאלה התנאים, נבדק במחלקות המשפטיות של הצבא, של משרד הדתות, ככה זה. עכשיו, צריך להוסיף משהו. אבל יש ישיבות לא מתנהגות ככה, שיעשו מה שהן רוצות. זה לא חוקי, זה עניינם, אנחנו לא עושים דברים כאלה. וצריך לדעת שמוסדות המדינה מתכוונות לעקוף את זה. לפעמים יש חוק ומעלים ממים. מה, אתה בן 13 מוכר לולבים, יש לך אישור, יש לך מסרך מוסף, יש לך ביה ביה ביה, אין לו כלום. אבל יש העלמת עין. פה אין העלמת עין. לא רוצים שיהיו דברים כאלה. ולכן צריך לדעת, יש מעקב. אם אדם, השם שלו מופיע באיזשהו מקום, נגיד הוא עובד, הוא בישיבה, הוא בצבא, הוא בזה, המחשב מצליב את זה תוך חצי דקה. ועולים על האנשים. עולים אנשים, הכוונה, אומרים לו, ידידי היקר, אתה עוזב את הישיבה, לך לצבא, או משהו כזה. או אתה לא מקבל מלגה ממשרד הדתות, או. הם עוקבים, הם עושים בדיקות פתע, בשעות, לא שעות, שבעה אחת, צנחו בשעה שש. שעה שכל האבריחים הולכים. טוב, מותר להם ללכת. אבל לפעמים זה דליל. וכן הלאה. זה דבר שרוצים לעקוף. והם צודקים. לפעמים יש דברים לא צודקים, כבר אמרנו. למה אני לא יכול לעבוד בין הזמנים, אני אסבר המסע, מה אני את הפיל של ההורים? אתה צודק. אבל החוק זה חוק, לא פלוג. אבל פה... זה שלושה דברים מאוד הגיוניים. מי שבצבא הוא לא עוסק בזה, במקום להיות בצבא אתה לומד, וכמו שחייל מסור לצבא, אתה מסור לגמרא. גם לא בשעות הלימוד זה הגיוני, משרד הדתות משלם כסף, גם הצבא, לכן אתה צריך ללמוד. וגם במבנים של הישיבה זה דברים הגיוניים. לכן, למען דעת, שאלו דברים שמתכוונים לעקוף אותם. ויודעים את הכל, הכל ידוע, הכל, כל הטלפונים הם, איך קוראים לזה, הם מצוטטים. אז זה לא שיש שם בן אדם מקשיב לכל. יש לו כל הטלפונים. ואם כתוב בטלפון, אוקיי, ניפגש, וזה בשביל המפלגה הזאת, מיד זה עולה. לא צריך בן אדם. יש סורק. סורק את הכל, יודע את הכל. הם לא רוצים דברים כאלה. עד כאן פרשת הפוליטיקה. כן? עכשיו שאלת שאלה, אתה מצולם, אתה זה, אתה הולך לבית הסוהר, תכין לך תיק, כן?
שצריך להיות? אחרי צבא. כן. לא. שכר, פה, נכון, אתה צודק. לעבודה, יש הבדל אם זה בהתנדבות או בשכר, אבל גם בהתנדבות אסור בדבר שרגילים לקבל שכר. אבל פה אנחנו לא מדברים על עבודה, פה מדברים על פוליטיקה. פוליטיקה גם אם אתה עושה בהתנדבות לגמרי יומם ולילה לשם שמיים, זה לא עוזר. כי חייל לא עוסק בצבא. מה? אבל זה התנאי השני. שעות הלימוד זה בגלל שאתה מקבל דחייה מהצבא ומלגה ממשרד הדתות, בגלל שאתה לומד בשעות האלה. אז יש לך שני בוסים לגבי שעות הלימוד. על מה דיברנו? ואותו דבר התנאי השלישי של המקום. אז צריך לארגן במקום אחר ויבוא על הברכה. כן. למה לתלמיד אוניברסיטה שמקבל תקציב מהמדינה, למה מותר לו לעסוק בפוליטיקה ולתלמיד ישיבה אסור לו? כי תלמיד ישיבה מותר לו אחרי הצבא. אמרתי, תלמיד ישיבה אחרי הצבא מותר לו, אבל לא במבנים של הישיבה. אני מבין שגם לא במבנים של אוניברסיטה, ולא בשעות הלימודים. אני חושב גם באוניברסיטה, לא בשעות הלימודים. אז בזה אין הבדל בין קודש וחול. עד כאן ענייני פוליטיקה. עניינים אחרים, יותר נצריים. האם מי שנכנס לשירותים, ויוצא, ויש ברז בשירותים, יכול ליטול ידיים בשירותים. כי מי שנכנס לשירותים, צריך ליטול ידיים. אז הוא נוטל ידיים. אבל כשהוא גמר ליטול ידיים, הוא חייב נטילת ידיים. אז הוא נוטל ידיים. אבל הוא חייב נטילת ידיים. פרדוקס מעניין. מדובר שהוא מנגב מחוץ לשירותים, כי הרי צריך לברך לפני הניגוב. ברור שהוא לא יברך בשירותים. תירוץ, אמר רב חיים מבריסק, זה רב חיים מבריסק, תתכוננו שלא להיפצע מהחריפות. אמר רב חיים מבריסק, זה כתוב במסכת שלנו דף ט"ו. מה כתוב שם? בדף ט"ו עמוד ב. שאפשר ליטול ידיים בפעמיים. מעיקר הדין צריך שפיכה אחת. אבל דיעבד אפשר שתי שפיכות. שופך על חצי יד, שופך על חצי יד. בתנאי שכשאני שופך על החצי השני, החצי הראשון עדיין תופח על מנת להטפיח. תופח הכוון הרטוב, יכול להרטיב. מכאן אני למד שכל זמן, אבל איך אתה עושה פעמיים? כל זמן שהוא תופח על מנת להטפיח, לא הסתיימה הנטילה. רגע, עוד לא הסברנו מה שאומר רב חיים, כבר יש לו קושיה. עוד לא הסתיימה הנטילה. עכשיו, אם אני נוטל ידיים בשירותים, ואני יוצא, אתה חייב ליטול ידיים, כי היית בשירותים. הנה, אני רטוב. אני רטוב, זה נחשב נטילת ידיים. ולכן, אני יוצא לחובה. עד כאן דברי רב חיים. אבל החזון איש חולק עליו. והוא אומר, זה לא אותו דבר. מי שנטל חצי יד, הוא נטל כדין. ועוד חצי יד, הוא גם נטל כדין. אבל פה הוא נטל שלא כדין. כי הוא נוטל במקום שיש טומאה ואסור ליטול ידיים.
אז הנטילה, כשהייתה שם, אין לה הגדרה של נטילה. אז זה לא עוזר שהוא יוצא עם ידיים רטובות. במסכת שלנו, כשהוא נטל חצי יד, הוא נטל. אבל צריך שזה יהיה צמוד לכתחילה. דיעבד זה בסדר, כי זה עדיין יבש. רטוב. עד כאן. דחיית החזון איש. אבל אנחנו מתירים מסיבה אחרת, שהשירותים שלנו הם נקיים. כמו שאמר הרב קאופמן. פסק הלכה של הרב קאופמן, כשהוא בא לישיבה פה בתור, לא יודע מה, חצי שבוש, השירותים היו נקיים. כן, זה פסק מפורש שהם נקיים. אבל יש אומרים כל השירותים שלנו נקיים. למה? השירותים פעם, הלכלוך היה שואב השירותים. כמו שיש בור ספיגה, מלא מלא לכלוך. אבל היום זה בורח ונעלם. זה מה שנקרא בגמרא בית שימוש, בית כיסא דה פרסאי. הפרסים, אין להם בית שימוש, היה להם איזה כזה תעלה, מתגלגל רחוק. ולכן זה בסדר. גם פה, מתגלגל רחוק. יש חולקים, אומרים לא. בבית שימוש דה פרסאי, זה מתגלגל רחוק מיד. ובבית שימוש שלנו, זה שוהה זמן מה באסלה. ולכן, יש שמתווכרים על זה. ולכן, לכתחילה ליטול ידיים בחוץ. אם אין איפה ליטול בחוץ, אפשר ליטול בפנים, כי יש מקומות אין בחוץ. כגון במטוס. אין בחוץ. יש רק בפנים. והוא הדין, קל וחומר, מקלחות, שהן ממש נקיות. פעם מקלחות היו מסריחות נורא ואיום. ידוע מה, מקווה שלושה חלקים, חדר פנימי, חדר אמצעי, חדר חיצוני. חדר חיצוני מותר לברך, חדר פנימי מותר להרהר ולא לברך, חדר פנימי אסור אפילו להרהר, כל כך היום מלוכלך. היום המקוואות, הכל נקי. וגם המקלחות, הכל נקי. לכן מקלחת שהיא נקייה, ואתה נכנס למשהו, אתה לא צריך ליטול ידיים. ואפילו מותר להרהר דברי תורה, כמו הבית האמצעי. לא לדבר דברי תורה, אלא להרהר. כלומר, להקשיב שיעור, או להקשיב שירי קודש. כי דינה כבית האמצעי. מה זה בית האמצעי? עומדים ערומים, מתלבשים. בפועל, מי שיוצא ממקלחת, הוא כן צריך לרחוץ ידיים, כי הוא נגע בגוף. תוך כדי שהוא מתנגב ומתלבש, אבל זה סיבה אחרת. אבל מי שנכנס לשירותים, כי יש שם מדפים עם דברים, הוא לא צריך ליטול ידיים. למה? כי זה מקום נקי. זה כמו בית שימוש דה פרסאי, שזה בורח מיד. אגב, לגבי מטוס, יש שהביאו עוד כולה, אני לא זוכר בדיוק, שסיר, גרף של ראי, כשהוא נקי, אין לו דין בית שימוש. יש לך תינוק, ילד, יש לו סיר. והסיר נקי, אז הוא פה. זה בית שימוש? כל החדר בית שימוש. לא, כל החדר בית שימוש. כי זה כלי, זה מטלטל. זה כלי, זה מטלטל. גם המטוס הוא מטלטל. אז זה נימוק נוסף לגבי המטוס. אם כן, הגענו למסקנה
שלפי רב חיים זה בגלל המסכת שלנו, לפי פוסקים אחרים זה בגלל שזה נקי. כן? שירותים כימיים. נכון. נכון. אבל הברז בחוץ. אז אין בעיה. אבל זה סגור עם הדלת. אם זה סגור, מה שאסור לברך זה אם הדלת מלוכלכת מבפנים. אנשים עושים צרכים על הדלת, משתינים על הדלת, אני לא יודע מה הם עושים. מלכלכים את הדלת. אז, אבל אצלנו אין דבר כזה. לכן מותר לברך מול דלת של שירותים. לא קשיא. אגב, אנשים, במקומות רבים, שיש משתנה ציבורית, יש למטה על הרצפה, מסביב למשתנה, שינוי צבע, כי אנשים משתינים על הרצפה, כי הם ממהרים, או לא יודע, הם חשובים, וזה חומצה שאוכלת את הרצפה. לכן הרצפה אכולה מסביב. וזה אפילו במשרדי ממשלה, שיש שם חברי כנסת ושרים, אבל אסור לדבר פה פוליטיקה, אז אני לא... זה מלוכלך. אז מה יהיה? מה הם עושים? עשו מחקרים. בתוך הזה יש ציור של זבוב. ראיתם? כי אם האדם רואה ציור של זבוב, יש לו מנגנון בלתי מודע, לקלוע. לכן שמו את זה. זה מצחיק, אבל זה בכלל לא מצחיק. אבל יאמר לזכותם של הישיבות שזה נקי על הרצפה. אנשים לא משתינים על הרצפה. הם אנשים נקיים. לא מדבר על הישיבה הזאת, שמחמירים, אין בכלל כזה. אבל איפה שיש, אני נורא רוצה לשאול שאלה. שימושית, לא? שימושית. האם אפשר לסמוך על רב חיים אם זה שירותים מלוכלכים? כי אם זה לא בתי שימוש מלוכלכים, כבר אמרנו שיש יותר. ממילא מנגבים בחוץ, כי מברכים. לא מברכים, נטילת ידיים, נכון. זה רק בבוקר או לארוחה. ואשר יצר, מברכים אחר כך. נכון. השאלה אם ל... אז ודאי. כדי לחוש לרב חיים, עדיף לנגב בחוץ מאשר בפנים. אבל לא חייבים, נכון. מי עוד רצה לשאול? אתה רוצה לשאול בפוליטיקה או בלכלוך? אתה רומז משהו? לא, אני לא רומז, אני אומר ברור. כן. זה חומרה נטלה, לא חייבים נטלה. נטלה רק רבים בבוקר כשקמים, שלוש פעמים, וברכת כהנים, ובשביל לאכול. לא מדבר לכהנים, בבית המקדש. שאר הדברים זה חומרה. נטלה, טוב מאוד, לא רוצה נטלה, לא חייב. גם לפני התפילה עוד צורך נטלה. מה? מי שנגע במקומות מחוסים בגוף, לא צריך נטלה, רק אלה שלושה. אגב, ברכת כהנים לפעמים, יש כהנים מתפללים ארוך, וזה ברכת כהנים, אין לו זמן ליטול ידיים. אז יש מקילים, מיוחד אצל ספרדים, שהנטילה בבוקר, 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 זה עדיין הולך על ברכת כהנים. כי הוא שמר את ידיו, כמובן.
לומר? לא. כן, מועיל, כי איפה, גם בלי וילון, קל וחומר יש וילון, כי אם יש שירותים ומקלחת, זה מקלחת עם שירותים. לכן אפשר להרהר או לשמוע שיעורים. אם זה שירותים עם עדפים וכמה קופסאות, זה לא ארון קופסאות. זה עדיין שירותים. תמיד הולכים אחרי עיקר וטפל. עוד פעם, מה אנשים עושים? לא, כי אנחנו הולכים אחרי העיקר, לא אחרי מה שהוא נגרר. זה לא מועיל. זה לא מועיל. בשירותים שלנו זה בסדר, אבל בשירותים הכימיים או בשירותים הטבעוניים, שהם שמים בפנים נסורת עץ וכן הלאה, זה מלא זבובים וחיידקים. חיידקים אורגניים, זבובים, ודאי זבובים אורגניים, והכל אורגני, וגם הריח, המסריח, אורגני, הכל אורגני. אבל שם, זה כמו השירותים שלנו. טוב, גמרנו עם כל השירותים. נכון. בגלל הרוח רעה נוטים ידיים. השאלה אם יש רוח רעה או אין רוח רעה. הרוח רעה תלויה בלכלוך. יש כל מיני רוח רעה. יש רוח רעה שתלויה בלכלוך, יש רוח רעה בגלל דברים אחרים. אבל יש רוח רעה שתלויה בלכלוך. איזה לא נקיים? בימינו. תראה, על פי רוב הם נקיים. אבל אם אין חינמי, אם השירותים הם מגילים, מלוכלכים, מסריחים, נורא ויום, אז כל מה שאמרנו לא תקף, חייבים ליטול ידיים בחוץ. האם אפשר ליטול ידיים בבוקר? אני בספינה, ואין לי מים. יש מים למטה. יש מים למטה. ואני אפול. אז יש לי רעיון. אני לוקח דלי, עושה למטה חורים, מוריד את הדלי, מעלה את הדלי, קושר אותו, וכשהמים נופלים, אני שם את הידיים. זה טוב או זה לא טוב? מסכת גיטין, תת זין, עמוד א', זה עמוד השכן, שמביא המשנה בתערות, יש לי מקווה, יש לי מקווה, מחוברים עם סילון, עם זרימה. זה לא מחבר. זאת אומרת, אם יש פה 20 אמה, פה 20 אמה, 20 סעה, 20 סעה, זה לא מחבר. זה לגבי טבילה. לגבי נטילת ידיים, זה מחבר. כלומר, אני יכול, זה נחשב דבר אחד. ולכן, אני מערים את זה, הקטנצ'יק הזה, בגלל הזרימה, הוא מחובר לים, ולכן הזרימה היא ים. לכן אני יכול לטול ידיים. מי אמר את זה? לא רב חיים מבריסק. המגן אברהם. מי היה יותר חריף? רב חיים מבריסק או המגן אברהם? ודאי היה המגן אברהם. המגן אברהם. אז הוא גם יודע סברות חריפות, סימן קוף נוטט. כמובן זה לא כל כך מציאותי, אבל זה מעניין. מה? כן, אי אפשר טיפ טיפ כל שעה טיפה. זרם שמחבר. רואים, מחובר. שיתלה יצר מן הדלי. אבל הדלי הוא כבד.
איך אתה נותן מהדלי? לוקח ביד אחת את הדלי ועושה, ונופל עם הדלי, עם המים, ואתה עובד. ישירות מהדלי. מאחורים ש... אבל זה לא כוח גברה. ונוסף לכך, מדובר שם שהמים של הים הם לא נקיים. אתה לא יכול לטול ידיים במים לא נקיים, אבל ים אתה יכול. מה, יש ים לא נקי? סע להודו ותראה את הגנגיס. הגנגיס יש לו דין בית שימוש. מלוכלך, פסולת, בית שימוש. בית קברות, זורקים שם את הגופות. אתה שוחה יד, רגל. המים הם בצבע לבן, מגעיל. אז זה יכול להיות ים או נהר מלוכלך לגמרי. לכן זה פותר את הבעיה הזאת. אבל גם הדלי הוא כבד. בשביל 9 קבים, יודעים. לוקחים דלי, תולים על חבל, תולים על וב, לוקחים חבל, עושים... נופלים כל המים 9 קבים. זה אפשרי. אבל בשביל נטילת ידיים זה לא כל כך נורא. שאלה אחרונה. מה? החיבור נפסק. הוא חותך עם היד. לא, יש הרבה חורים בזה. זורם חזק. עיין מגן אברהם, סימן קנ"ט. איך הוא למד מהסוגיה הזאת. טוב, עד כאן היום. נטילת ידיים.